אהבה חורפית, כתבה ריקי זקן. יום ראשון קר, בובה יוצאת אל הכיכר, לובשת סוודר, חובשת כובע צמר, וצועדת מהר, פנטה אחר. בובה היום תפגוש את הרוח ותתפוס את ידה, היא תסתובב עם הרוח בכיכר, והרוח תקרא לה ילדה. הרוח תנדנד אותה בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. בובה לשמיים מתבוננת, מחליפה עננים בצורות, וציפור אחת עוברת ובובה חושבת שהיא אמיצה שכזאת. היא עפה לה גבוה בשמיים, לבדה, בין עננים מפלסת דרכה, לא מפריעה לה הרוח החזקה. תקרא בובה לציפור האמיצה, תשאל האם היא רוצה לבוא אל הכיכר, והציפור תספר מדוע יצאה ביום קר. והרוח תנדנד אותן יחד בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. ואולי הציפור נותרה מאחור, כל חברותיה נסעו מן הקור, ואפו אפו מהר בלי לעצור. אולי ציפור שנותרה מאחור, כדי להגיע אל הכיכר ביום קר, לפגוש את בובה הרוקדת עם הרוח. והרוח תקרא להן חברות, והרוח תזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. אדון חורף, כתבה ריקי זקן. אדון חורף יצא לחפש את גברת שמש, ואצלו סוער וקר, שלג על ההר. עץ עירום ניגש אמר, חורף טוב, עשני מאושר, לחפש את החמה, העץ זקוק לנחמה. יצא אדון חורף לדרכו, מעליו ענן אפור, מפלסים דרכם בקור. יצא אדון חורף, קודר ובטוח, בצעדים כבדים, נגד הרוח. לחפש את גברת שמש הרותחת, ולהזמינה להיות אורחת, ליומיים או שלושה, שתביא הנה את חומה, כי העץ זקוק לנחמה. אדון חורף נסער, הגיע למדבר, פגש את גברת שמש מאחורי הער, סיפר שצריך אותה, שתפשיר יום קר. אמר, בואי היום ולא מחר, בואי ליומיים או שלושה, והעץ יהיה מאושר. בואי החמה החמימה, זקוק העץ לנחמה. אדון חורף וגברת שמש מתחבקים, קשת בענן בשמיים מציירים, ועל הקשת דוארים, להביא מעט חום אל ארץ קרה, ולשוב בחזרה.
ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשום בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור החליף ענן לבן בישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור, שואלת מיתר ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, מדוע היום הגעת לכפר? זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע. וספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן, האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר, חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר, הגיע הגשם אל האר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמוח. האדמה ביקשה בנימוס, שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, כי רק גשם ירווה צמאונה, ושיבולת בשדה התחננה. עצים ביקשו, צמרת רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר, בבקשה גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה, אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר אל ענן אפור חיכה, תודה ענן אפור, אמרה מיתר, ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר. מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר, לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים, מותק של פנים. אפילו נר דקיק, מדליק, חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. וכשנראה לי שהכל בסדר,
אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר. הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת. יש לך מותק, מותק של חיוך. הנה במראה רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובאה קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק, היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך. הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, ובורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים.